Chesed, Gvira, זה חסד בגופן, שם השם כל רחמן אבל, חסד תמיד של רחמן, תפארס, תפארס, אוי אוי אוי, נעיצור, תנים לא בחור מספיק שכינו. אוית. למה לא בוכה? למה צריך לבכות בינתיים מדליקים נרות? יסוית. מלכס. מלכס. Nu ai vin, e mai șmoi, nu ca o vișire, nu ne. Când se tăie, s-aș pus tăie, am aș pus tăie în acum. קצת יותר שזה לא ישרוף את הקיר. כמו שאמרנו, שהעניין של חנוכה זה על ידי כהניך הקדושים, זה אהרון הכהן. אהרון הכהן זה שלום.